יאללה, 5 המיומנויות, היכולות שאנחנו חייבים להתחיל לפתח בעידן החדש. עכשיו תקשיבו, את הפרק הזה האמת, אני כתבתי יותר נכון ואני מקליטה אותו עכשיו, כי אני פוגשת כל כך הרבה אנשים בחיים שלי, בסביבה הקרובה, לקוחות, אנשים שעובדים במקומות מסוימים וכזה, הם רואים אותי מתעסקת ביזמות, ורואים אותי שאני מתעסקת בשיווק, וכל היום רגע אני בתנועה, ובינה מלאכותית מן הסתם וכזה, ואני רואה אותם, רק רואים את זה, מדברים על זה, ועדיין לא עושים את זה, ואני לפעמים רגע אומרת, חייב לעצור, ולהבין את גודל השעה בה אנחנו נמצאים כרגע. העולם שלנו מתפתח מהר. זה לא כמו בעידן של פעם. יש פה קפיצות גוונטיות להתפתחות של העולם. ואנשים שלא ידביקו את הפער, פשוט לא יהיו רלוונטיים. זה פשוטו כמשמעו, לא יהיו רלוונטיים. ולכן אני מקליטה את הפרק הזה דווקא בשביל אותם אנשים, ואני לא נכנסת פה, לא כרגע, אולי אני אעשה על זה עוד פרקים, אם אתם רוצים תכתבו לי. אני לא אכנס פה ספציפית על תחומים מסוימים, על בינה מלאכותית, אני אדבר פה על 5 מיומנויות, 5 יכולות שאנחנו חייבים לפתח בעידן החדש, חייבים, וזה לוקח זמן, וזה יהיה לפעמים קשה, אבל אנחנו נהיה חייבים לפתח אותם, אם אין לכם אותם, אז אתם חייבים לעבוד עליהם, כדי להיות רלוונטיים בעוד חצי שנה, בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 5, בעוד 10, כי העולם שלנו הולך לשם, הוא מתפתח מהר, ומי שלא יפתח את היכולות האלה, פשוט לא יהיה רלוונטי. אז קודם כל שוב, תודה רבה שאתם פה, קוראים לי יונה משה דוד, אתם בפודקאסט בדיוק בזמן, אתם יכולים לעשות לי עוקב, להקשיב, להיות איתי גם ברשתות החברתיות, אני נותנת הרבה מאוד טיפים, על תודעת דיוק, איך לדייק את עצמנו, איך לדייק את הארגון שלנו, איך לדייק את החיים שלנו, וליצור לעצמנו את המציאות המדויקת שלנו, והיום אני באמת נעשה את זה, אתם כבר לדעתי מי שהספיק להכיר אותי, ננסה לעשות פרק מהיר, על 5 היכולות המרכזיות שאנחנו צריכים, ואני בטוחה שיש עוד מלא, באמת ליקטתי את הדברים החשובים שאני חושבת שנכון להיום, אנחנו באמת צריכים להתחיל ולפתח אותם, כדי לא להישאר מאחור. תקשיבו, קחו דוות, תרשמו, אתם יכולים לרשום לי בתגובות גם מה אתם רוצים לפתח בעצמכם, ואנחנו כל הזמן צריכים לפתח את היכולות האלה, זה לא שעכשיו יש לכולנו וזהו, ישנים, ממש לא, כל הזמן אנחנו צריכים לפתח, ובסוף אני גם אתן כמובן איזה סעיף בונוס, יכולת בונוס, מיומנות בונוס, שתעזור לכם ככה להתקדם, ותסכם אולי גם את כל המפגש הזה. אז אנחנו באמת, העולם שלנו הולך לכיוון בינה מלאכותית, זה כבר לא סוד. אני לא הולך לדבר פה על בינה מלאכותית, כן? אבל העולם הולך לשם, בינה מלאכותית, מערכות אוטומטיות, מערכות בכלל, הרבה מאוד אוטומציות, רובוטים, עניינים. שוב, לא נכנסת אם זה פלוסים או מינוסים, אבל לשם העולם הולך, אין לנו ברירה, אלא להתחיל לשחק את זה. כמובן כל אחד ויקח את הגבולות שלו. אבל מה שחשוב להבין, זה שמי שנשאר סטטי היום, הוא לא מתקדם, נקודה. אנשים רצים, והוא בכלל הולך אחורה. מי שנשאר סטטי, פשוט באמת חייב להבין שזה, יש פה צו שעה, מקצועי, אישי, שחייבים לענות עליו, ולא בלחץ, חלילה, אפשר ללמוד את הדברים האלה, כן? זה לא עכשיו איזה אפוקליפסה, אבל אני כן אומרת שמי שנשאר כרגע סטטי, הוא יישאר מאחור, וזה לא העניין גם אם יש לנו ידע או אין לנו ידע, לא משנה מה צברתם, לא משנה איזה תארים יש לכם, התארים יכול להיות שכבר לא רלוונטיים לכם, כן? זה לא העניין שכמה ידע וגם הטייטלים יש לכם בקורות חיים, זה היכולת הזו להתפתח ולפתח כל הזמן, ולהתאים את עצמכם לעידן הנוכחי, ולכן כתבתי את הפרק הזה, כדי ממש לשים בפרונט 5 מיומנויות, 5 יכולות, שאתם חייבים להתחיל לפתח, ובואו נצלול אליהם, כדי שבסוף באמת, אני באמת פוגשת כל כך הרבה אנשים, ואנשים קרובים מאוד אליי, אני כל הזמן אומרת, המטרה שלי היא לעשות
שיותר ויותר אנשים לא יחיו פה בתודעת הישרדות, כי כשאנחנו חיים בתודעת הישרדות, אנחנו מתלוננים, לא כיף לנו, אנחנו מוציאים את זה על הסביבה שלנו, על הילדים שלנו, אנחנו לא מרוויחים טוב, וכשאנשים מדייקים את עצמם, וחיים ביכולת של להוביל את החיים שלהם, אז אוטומטית הם יותר רגועים, יותר שלווים, הם רוצים לעשות טוב, ולשם אני שואפת להגיע ולהוביל עוד ועוד ועוד אנשים. אז בואו נצלול רגע ל5 היכולות, תעבירו את זה הלאה ותתחילו לפתח אותם בעצמכם. אז ראשונה, היכולת הראשונה, המיומנות הראשונה היא היכולת לשאול שאלות. עכשיו זה בכלל סעיף בסיס בתודעת דיוק. היכולת לשאול שאלות זו היכולת שלנו לנוע קדימה. כל הזמן לשים סימני שאלה. בראש ובראשונה, על מה שלימדו אותנו כל החיים, על מה אנחנו רואים בערוצי הטלוויזיה, למרות שאצלי אין טלוויזיה, כן, אבל מה לימדו אותנו כל החיים על העולם, מה אנחנו רואים ולימדו אותנו עליו, ואולי אנחנו צריכים לשאול עליו שאלות, וזה לא באמת מה שלימדו אותנו. קודם כל מה שלימדו אותנו, לשבור רגע תפיסות בסיסיות. דבר שני, זה להתחיל לשאול שאלות על עצמנו. מי אני? מה אני עושה פה? מה אני אוהבת לעשות? מה מדויק לי, מה לא? מה אני רוצה להשיג? שאלות, שאלות, שאלות. שאלות נוספות, קחו את זה, תרשמו. שאלות כמו, מה קיים בעולם? לאן העולם הולך? איזה ידע קיים שאני לא יודעת אותו? איך הוא הגיע לזה? איך אני יכולה להגיע לזה? שוב, איכות השאלות תביא לכם לאיכות של תוצאות בחיים שאתם בכלל לא מבינים לאן אפשר להגיע. זה באמת באמת מטורף. אז אל תסתפקו במה שאומרים לכם, אל תסתפקו אתם רואים רגע מישהו שעוזר לכם במשהו, תשאלו אותו שאלות, אל תסתפקו בלקבל תוכן וזהו, תשאלו את עצמכם שאלות, תשאלו אנשים אחרים שאלות, ותתחילו להוביל, ככה מתחילים להוביל את החיים שלכם. עוד כמה דברים על שאלות, באמת, אני מלמדת את זה שנים על גבי שנים, שמי ששואל שאלות יכול להתקדם, ומי שאומר יאללה, זה, ועזבי אותי, ואין לי כוח, וכל מיני כאלה, הוא יישאר במקום, אליו אני אפילו לא מדברת. מי ששואל שאלות מתקדם, מי ששואל איך אני מנהיגה את עצמי, איך אני מנהיג את עצמי, איך אני מפתחת, מה אני יכול ללמוד, מי ששואל שאלות, מי שמפתח סקרנות, וזה מגיל קטן, סקרנות, הוא זה שיוביל בעידן החדש. היא זאת שתיקח את החיים שלה, או את החיים שלו קדימה. מי שמפתח סקרנות, עכשיו אני כן חייבת להתעסק רגע, לגעת רגע בסקרנות. סקרנות זה משהו שאנחנו גדלים איתו, ועם השנים הסביבה, החברה, המסגרות בהן אנחנו נמצאות, מצמצמות לנו את הסקרנות. אין לנו מקום לסקרנות כשאנחנו גדולים. אולי לפעמים אנחנו הולכים לאיזה סדנה וזה וזה זה, אבל אין לנו את זה. למה? כי אנחנו סוגרים את עצמנו, כאילו זה לא מקובל להיות סקרן. להפך, תתחילו לייצר סקרנות, סקרנות לגבי העולם. איך בנו את זה? מה עשו את זה? איך אני יכול לפתח משהו שונה? איך אני יכול לייצר יותר ערך? איך אני יכולה לעשות לעצמי יותר טוב? סקרנות זה דבר שאנחנו כל כך מפספסים את היכולת הזו, וככל שנפתח אותה, ככה אנחנו נוכל ליצור יותר דברים, להגיע ליותר תוצאות ולהגיע ליותר הישגים, וכמובן ליצירת מציאות המדויקת שלנו. אוקיי, אז אני רוצה שנמשיך לסעיף השני. כמובן שוב, אם יש לכם שאלות וכזה, אז אני כן אבדוק רגע את המיקרופון שלי, רואה שהוא עובד, הכל בסדר. סעיף שני, היכולת הבאה מדברת, ואני מדברת על זה גם שוב לא מעט, היכולת ללמוד לבד. עכשיו תקשיבו לי טוב, אנחנו גדלנו לתוך מסגרות, לימדו אותנו, לא ידענו לשאול שאלות, לימדו אותנו הכל, קיבלנו הכל, הכילו אותנו, קיבלנו הכל וזהו. וכל פעם שלא ידענו אז נשארנו בתוך אזור נוח, לא שאלנו שאלות, נשארנו באותו מקום ולא התקדמנו. עכשיו תקשיבו, העידן שלנו הולך למקום של
לא רק למידה לבד, זה גם מתקשר לסעיף הראשון, היכולת לשאול מה אני לא יודעת עדיין ואני צריכה ללמוד לבד. מי שיבין את גודל השעה ביכולת, לפתח את היכולת, ללמוד לבד ובאופן עצמאי, לבד, אין יותר צורך. עכשיו שוב, מה זה לבד? יכול להיות שתיקחו קורס כלשהו, כן? יוטיוב, קורסים דיגיטליים, זה עדיין נחשב לבד, כי אתם אחראים על הלמידה שלכם, אתם לא נכנסים לאיזה מסגרת עבודה, ומחכים שמישהו ילמד אתכם. העולם הזה השתנה, אנשים, ארגונים, מעסיקים, מחפשים את האנשים שרוצים להתפתח לבד, שמפתחים את עצמם לבד, ואני אתן לזה דוגמה, אני היום עובדת, יש אצלי גם עובדים, ואני מחפשת דבר אחד, אין לי בעיה שהבן אדם שעובד איתי, או אצלי בחברה, הוא לא יהיה הכי מקצועי, זה לא מעניין אותי. אני אגיד לכם מה כן מעניין אותי? מעניין אותי שהוא יבוא אליי עם פתרונות אחרים. מעניין אותי שהוא בפגישה, או היא בין פגישות, יבואו ויגידו, רגע, אבל הכרתי תוכנה חדשה, הנה תראי 1, 2, 3, אתם מבינים? זה שינוי תפיסה, ולשם העולם הולך. אנשים שיכולים ללמד את עצמם לבד, ודוחפים קדימה, ולא נשארים באותו מקום, הם אלה שמתקדמים, הם אלה שמפתחים, ואתם, אי אפשר בכלל להבין את כמות, כל יום נכנסים לחיים שלנו, עשרות, אם לא מאות תוכנות חדשות, וצריך ללמוד אותם. עכשיו לא את הכל, לא צריך להיות עכשיו לדעת, זה לא זה, זה לדעת כל הזמן שאם אני עכשיו יודעת ידע מסוים, אני חייבת בכל זמן נתון לקחת את עצמי לשלב הבא, ללמוד לבד איך להתפתח, אף אחד לא יגיד לי, אף אחד לא ייקח אותי יד ביד, אם אתם חכים שמישהו ייקח אתכם יד ביד, לעד אתם לא תנהיגו את עצמכם, אתם תמיד תנוהלו על ידי אנשים אחרים. אז כל המידע, כל הידע, כל המידע הוא אצלכם, אוקיי? כל המידע, שימו לב, הוא אצלכם. עכשיו, הוא מן הסתם, הוא נמצא בסביבה, הכל קיים, כן? גם אפשר לקחת דברים בחינם, הכל בסדר. הכל קיים, אבל כל המידע לגבי מה אתם רוצים, מה אתם צריכים, מה אתם יכולים לקחת לצעד הבא, הוא נמצא אצלכם, והוא כאן, זה כמו משחק, תחשבו, זה כמו לונה פארק של ידע, אבל תשתמשו בו, קחו אחריות, אז כל המידע נמצא אצלנו, השאלה היא מה אנחנו עושים איתו, אם אנחנו לומדים או לא לומדים. אני יכולה להגיד לכם עליי, אני לפחות, באמת, לפחות בשבוע, אני פותחת את עצמי לפחות 3-4 נושאים חדשים, 3-4 תוכנות חדשות, המרחב, וניתן רגע כלי איך לעבוד עם זה, איך אני רגע רוכשת את הידע שלי. קודם כל, אולי אני אעשה על זה פרק, אבל קודם כל באמת להבין שהכל נמצא ברשתות היום. יש דברים שאני משלמת עליהם ויש דברים שלא, והכל נמצא ברשתות. יוטיוב, מרחב למידה מטורף, אפשר לבחור כל ידע שאתם רוצים, לא צריך להוציא כספים, לא צריך, הכל נמצא ברשת. טיק טוק, מרחב למידה משוגע, אינסטגרם, במקום לגלול על ההוא, מה הוא טייל והאם, מה היא אכלה, תתחילו לגלול על ידע חדש, תתחילו לגלול על תחומים חדשים, זה סופר רלוונטי, תהפכו את המרחב שלכם למרחב של למידה. עכשיו אני פה נגעתי ברשתות החברתיות, אני רוצה מרחב למידה אחר, נגעת בו שזה אנשים, אדם שלא מפתח לי את היכולות לא נמצא בחיים שלי. מה לעשות? שוב, אנחנו אנשים משתנים, לא בעניין של לפגוע, כן? אבל אנשים שלא נותנים לי ערך מסוים. עכשיו, זה לא חייב להיות מקצועי, לפתח תחומים, כשאני ארגיש שאני מתפתחת תודעתית, העולם הולך לשם, ומי שלא מבין את גודל השעה של היכולת, להבין שאני עכשיו בלונה פארק, אני חייבת ללמוד לבד, אוקיי? לשבת, זה יהיה קשה, בטח. לשבור את הראש בטח, לפעמים אני לא אתמיד בוודאי, יחד עם זאת אני אומרת, עד הסוף, ללמוד לבד, סופר חשוב, למידה עצמאית, זה מה שנקרא הנשק, באמת, הנשק הסודי לפחות שלי, אני יכולה ללמוד הכל, כל תחום, אני יכולה ללמוד, מה שמעניין אותי אני אמשיך איתו, אבל ללמוד באופן עצמאי ולהביא את הפתרונות,
להביא את הפתרונות למקום עבודה שלכם, להביא פתרונות חדשים, להביא פתרונות ללקוחות שלכם, להביא פתרונות חדשים, אל תישארו באותו מקום, ככל שתלמדו את עצמכם, ככה תוכלו גם להעביר את זה הלאה, ואנשים ירצו שתישארו אצלם, וגם זה יתבטא בסוף גם בכסף. אז כמו שאמרתי, לדעתי נגעתי פה בהכל, כן חשוב להבין שני דברים בנושא הזה. אחד, שפעם לימדו אותנו שאנחנו צריכים ללמוד בשביל תואר, בשביל הטייטל, בשביל שורה בקורות חיים, העידן הזה השתנה, צריך ללמוד כדי לקבל חופש, חירות פנימית, ככל שאני אלמד יותר על העולם, ככל שאני אתפתח אישית ומקצועית לבד, אוקיי? ככה אני אקבל חירות, לבחור תחומים, לבחור עם מי לעבוד, לבחור למי לתת את הערך שלי. אז התחום של הלמידה מאוד מאוד השתנה, והוא צריך להשתנות אצלנו. אל תלמדו בשביל התעודה, אל תלמדו בשביל התואר, אל תלמדו בשביל הטייטל ולא בשביל הקורות חיים, תלמדו בשביל עצמכם. החץ מכוון אליכם, אתם מוקדשים רק לכם כדי ללמוד ולהתפתח, וככה זה גם ישיג לכם גם חירות, גם כסף, גם את היכולת לבחור וליצור לכם את הדרך ואת המסלול שאתם רוצים. ודבר אחרון, אני כן רק חייבת באמת להדגיש, לא צריך לדעת הכל, זה לא זה, לא צריך לדעת הכל, צריך לדעת איך ללמוד, צריך לדעת איך לפתח את היכולת הזו, איך ללמוד כל נושא, כל דבר. שוב, העולם הוא ענק, אתם צריכים ממש לפתח את היכולת הזו, ללמוד, כל היום ללמוד, לא להיות באיזה מסך שחור ותתעוררו בעוד 10 שנים ולא תהיו רלוונטיים. יאללה, בואו נלך לסעיף הבא, מקווה שהכל טוב איתכם. סעיף הבא מדבר על היכולת שלנו, דווקא בעידן של בינה מלאכותית, מערכות, רובוטים, אין מה לעשות, שוב, העולם הולך לשם, נקבל את זה או לא נקבל את זה. מה שחשוב להבין, זה שבכל העידן הזה שאנחנו הולכים אליו, הדבר הכי חשוב לפתח בדרך הזו, זה את היכולת לתקשר, אוקיי? ליכולת להיות בתקשורת בין אישית, אנושית, מתוך כל המערכות, העולם הולך לשם ואנחנו נחפש, אנחנו נרצה את התקשורת הזו, אנחנו נרצה לא לדבר יותר עם רובוטים, אולי הם יעזרו לנו, אבל באיזשהו מקום מי שידע לפתח את היכולת הוורבלית, לדבר, להעביר מסרים, ללמוד איך לדבר. אגב, גם עם אותם מערכות בינה מלאכותית, חייבים גם לדעת איך לדבר איתם, כן? חייבים לדעת איך לתפעל אותם, זה לא לתת איזה פרומפט ועלה בבעלה. צריך לדעת איך לדבר, צריך לדעת איך לתקשר, ובמיוחד צריך לדעת איך לתקשר בין אישי, ליצור תקשורת בין אישית. אנשים, בסוף אני יכולה להגיד לכם, שוב, מן הסתם, אני מדברת הכל עליי, כשאני רואה היום, יש חברות שעושות בוטים וזה וזה וזה, אני באופן אישי פחות מתחברת לזה, ואני מעולמות השיווק. עכשיו, יש כאלה שבאמת מצליחים לפצח את זה, חבל על הזמן, אבל יש הרבה ארגונים שמרוב שהם רוצים לעשות אוטומציות, בוטים, רובוטים, כל מיני שטויות כאלה, הם שוכחים שבסוף יש לקוח, ואני, הרבה פעמים אנשים הפסידו כסף ממני, כי לא סבלתי את הבוטים האלה, שאני לא יכולה לתקשר עם בן אדם. עכשיו, נכון שהעולם הולך לשם, אבל גם ארגונים צריכים להבין, בסוף תקשורת בין אישית מנצחת הכל, זה לא יעזור, אוקיי? אז צריך לפתח את זה, לפתח את היכולת לתקשר, לדבר, אנחנו לא רובוטים בסוף, אם העולם הולך לשם, אז אנחנו צריכים לדעת איך להתעלות על זה, כן? לא להילחם בזה, חלילה, לחבק את זה, אין מה לעשות, אבל כן להתעלות על זה ולייצר את התקשורת הבין אישית. אני כן רגע אומרת, העולם באמת, ושוב זה חלק מהאג'נדה שלי, העולם הולך לבינה מלאכותית, תדמיות, אבטרים, דמויות ממוחשבות, הכל נורא, אתה לא יודע מה כבר פייק, אתה לא יודע מה אמיתי, מה לא אמיתי. אני כן אומרת בסוף, אנחנו לא תדמיות, אנחנו לא אבטרים, אנחנו בני אדם, אנחנו צריכים לדעת איך לדבר, ואנחנו צריכים להישמע כמו בני אדם. בסוף, אנחנו צריכים לשבת מול אנשים ולמכור להם את הערך שלנו, את מי שאנחנו מעבר למערכות האלה, בלי בולשיט, בלי תדמיות, בלי טייטלים, בלי כל החרטות האלה, אלא באמת לייצר את היכולת של תקשורת אמיתית, אמון, לבנות אמון, ליצור ערך אחד לשני, וככה אנחנו באמת יכולים להבין שאולי העידן הזה הולך לעידן של בינה מלאכותית ומערכות ורובוטים, אבל בסוף
בני אדם ינצחו, ואנשים לא ירגישו לבד אם אנחנו נפתח את היכולת, אני לא ארגיש לבד אם נפתח את היכולת לתקשר עם אנשים, אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב, אני כן רק פה אדייק ואגיד, כל העניין של הוורבליות, ביטחון עצמי, היכולת לתקשר, זה לא קשור לא לקריזמטיות ולא זה, גם את זה אפשר לפתח, אבל באמת באמת היכולת לדבר, אוקיי? היכולת לתקשר, להיות כנים, בעידן של פייק, תהיו מגדלור של כנות, זה כל הזמן אני אומרת את זה, אז באמת היכולת השלישית והמיומנות המאוד מאוד חשובה, היכולת לתקשר אתכם, לדבר אתכם, לתת ערך לאחרים, לדבר עם אחרים, לא לוותר על זה, לא לוותר על עצמכם ולא להיות מאחורי מערכות של רובוטים ובינה מלאכותית. היכולת הרביעית, מיומנות חשובה, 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 זה היכולת לא רק לקבל ערך, אלא ליצור ערך. עכשיו תחשבו, זה כמו קלט ופלט, סבבה? יש את הרדיו, הוא מקבל קלט מתדרים, והוא פולט איזושהי אנרגיה מסוימת, איזשהו תדר, וככה גם אנחנו. אנחנו חייבים להבין שאנחנו הולכים לעידן של יצירת ערך. אין מה לעשות. אנשים ינצחו את התקופה הזו, רק אם הם יתחילו להבין שהצד השני צריך מאיתנו ערך, לדבר ערך. כולם מחפשים מה יביאו להם. מה יביאו להם? תביאו לי, לא עשו לי, לא נתנו לי, הוא והיא והוא והמערכת הזו והבוס הזה והבוסית האלה כל הזמן מתלוננים החוצה. ואני אומרת, הפוך, מי שלא יפתח את היכולת ליצור ערך לארגון בו הוא עובד, ליצור ערך לחברים, ליצור ערך למשפחה, לקהילה, ליצור ערך החוצה. תחשבו שאתם כמו מיקרופון שרק יוצר ערך לאחרים, אנשים כבר ימאס להם ממש מלהסתכל על אנשים שהם מעלים תמונות של גלידות ואוכל, אלא אם תיתנו ערך לאחרים הם ירצו להיות בחברתכם, אם תיתנו ערך לאחרים הם ירצו לשלם לכם כסף, תהיו מכונה של ערך, צאו החוצה, תנו ערך לאחרים, תשאלו, מחזיר אותנו לסעיפים הקודמים, תשאלו מה אנשים רוצים, מה אני יכולה לתת להם, וצאו החוצה. אל תחכו שמישהו יבקש מכם משהו. אם יש לכם לקוחות, אם אתם עובדים במקום עבודה, אל תחכו שמישהו יבקש מכם משהו. תנו ערך. אגב, מקומות עבודה, אם אתם ארגונים, אם אתם הבוסים ויש לכם, או בוסיות, ויש לכם מנהלים ומנוהלים, גם אתם צריכים לתת ערך. וזה, וואי, אני חייבת להקליט על זה באמת פרק. אין דבר כזה יותר שאתם מקבלים עובדים וזהו ויאללה בואו תעבדו אצלי, זה בולשיט, זה כבר לא עובד. אני כל הזמן שומעת, הדור הזה עצלן, חרטה, ממש ממש לא. תנו ערך לעובדים שלכם, תנו להם ערך, תשאלו אותם מה הם רוצים, תעבדו בשבילם, נקודה, אין מה לעשות. לא רק ברמה הכספית, תנו להם ערך אישי מקצועי, וככה גם להפך, זה תמיד ווין ווין, העולם הולך לשני צדדים כל הזמן, בכל מערכות יחסים. אז אל תחכו שמישהו יבקש מכם, או יעשה עבורכם, תמיד תיצרו ערך החוצה, וזה בדיוק ההבדל בין אנשים שהם רק נוכחים, צורכים ידע, רק נוכחים, לבין כאלה שדוחפים קדימה ומייצרים ערך, ותהיו אלה שדוחפים, אלה שהם נשארים רלוונטיים עבור אחרים, והם לא הופכים לרעשי רקע. כל מה וכל מי שייתן ערך בסוף לאחרים, הוא יהיה בפרונט, הוא ייתן שירות נכון. מי שלא ייתן ערך, הוא לא יהיה רלוונטי, ואתם חייבים לפתח את היכולת הזו. עכשיו עוד פעם, כל מה שאני אומרת פה, זה לא מ-0 ל-100. לפעמים יש לנו יותר יכולות, לפעמים יש פחות יכולות, אבל צריך לחזק אותם. אז אל תהיו רק צרכני ערך, תתחילו לראות ולבדוק עם עצמכם ולשאול את עצמכם שאלות, איך אתם יכולים לייצר את הערך, ולכולם יש מה לתת לאחרים. לכולם נקודה. אין דבר כזה שלא, אין דבר כזה. כל מי שבא אליהם אומר לי, אין לי מה לתת לזה, ממש לא נכון, תנקו את הטייטלים, תנקו את ההגדרות, תנקו את החסימות התודעתיות, יש לכם מלא מה לתת לאחרים, ותתחילו לייצר את הערך הזה עבור האחרים. וסעיף 5, לפני שאנחנו עוברים לבונוס, סעיף 5, כמובן, היכולת פשוט לדייק את עצמנו כל הזמן, להשתנות,
כל הזמן. לפעמים אני תופסת את הראש ואני אומרת, אני לא הייתי ככה, כן? כאילו שוב, זה רק בשנים האחרונות שהתחלתי לפתח את תודעת הדיוק, אבל לא ידעתי גם לשיים את זה, לתת לזה שם, את היכולת שלי לדייק כל הזמן, כי בהתחלה עוד הייתי תקועה, אבל מאוד מאוד השתחררתי מהר מאוד מהדבר הזה, ואז התחלתי לקרוא לזה בשמות, בדיוק הזה, ואני אומרת, היכולת לדייק את עצמנו כל הזמן, זו המיומנות הכי חשובה שאנחנו צריכים ויכולים להטמיע בנו בעידן החדש. אין יותר להישאר במקום, אין יותר, אני עכשיו רכשתי את המקצוע הזה, ואני אהיה עכשיו 30 שנה באותו מקצוע, אין דבר כזה יותר, נגמר, אנחנו צריכים כל הזמן לשנות, להשתנות ולקבל את זה, לא פחות חשוב. לפעמים אנחנו נכנסים למקום עבודה, פעם הייתה תפיסה שאנחנו צריכים להישאר שם X שנים, היום, אם עוד פעם, זה מחזיר אותי כל הזמן לסעיפים הקודמים, כי הכל מתבסס זה, אם לא ייתנו לי ערך, אם אני לא אתן ערך, אם אני לא אהיה במקום המדויק שלי, אני אצטרך להשתנות ולשנות, נקודה. אז היכולת הזו לדייק את עצמנו כל הזמן, היא מתבססת ממש על כל הסעיפים הקודמים, לשאול את עצמי שאלות, לראות כל הזמן, האם טוב לי, לא טוב לי, האם אני צריכה לשנות, לא לפחד מזה, לנתק את הטייטלים המיותרים האלה, וההגדרות, מה זה אומר עליי, איך זה אומר עליי, מה ההגדרות והציפיות החברתיות לא רלוונטיות, כל הזמן לדייק, לשאול את עצמנו, האם זה מדויק לי, האם אני יכולה עוד להגיע, מה אני צריכה לשנות ולשנות בחיים שלי, וחשוב מאוד מאוד לזכור, שהיכולת לזוז ממש, ללמוד את התחום הזה וללמוד תחום אחר, ולעשות קומבינציה ביניהם, ולראות איך אפשר לשלב בין תחומים אחרים, או לעשות היום את זה ושלושה ימים אחרים לעשות תחום אחר, כל הזמן היכולת הזו לדייק את עצמנו מאוד מאוד חשובה, וחשוב לזכור שאפשר לעשות את זה, אוקיי, זה בסדר, זה העידן החדש, העידן החדש אומר, תפתחו סקרנות, תפתחו שאלות ותתחילו לדייק את עצמכם כל הזמן, לא לפחד מזה, להפך, לזוז, לנוע, וכשאנחנו נמצאים במקומות המדויקים שלנו, זה אנחנו כל הזמן, כן, זה החיים, אנחנו אנשים משתנים, ואנחנו בסוף מבינים שהדיוק הזה הוא לא חולשה, הוא עוצמה אמיתית, עוצמה פנימית, וככל שנשתחרר מהתדמיות נוכל לדחוף קדימה, ולהתחבר לעצמנו, לסלול את הדרך המדויקת שלנו, ולדייק כל הזמן. אז היכולת הזו, היכולת חמישית, היכולת לדייק את עצמנו לאורך הדרך, סופר חשובה, סופר רלוונטית, היא גם מתפתחת עם השנים, כי לפעמים אין לנו מושג, מה זה לפעמים? תמיד, אין לנו מושג מה יביא לנו יום, אין לנו מושג, והיכולת שלנו להיות בתנועה סופר חשובה, סופר רלוונטית, לא לפחד מזה, דברים משתנים, העולם לפעמים מטיל עלינו, לא יודעת, דברים, מקרים, עניינים, היכולת לדייק סופר רלוונטית, ככל שתטמיעו אותה, לא תפחדו משינויים, תשנו, תהיו בתנועה, תתקדמו, תשיגו מטרות, תשיגו גם שאלות, גם תוצאות חדשות, ולא תאמינו איזה שינוי ענק, יהיה לכם בחיים, ושוב, אין יעד, הוא לכל החיים. יופי, אז דיברנו על 5 יכולות, 5 מיומנויות, אני רגע חוזרת עליהן, ואז נלך לבונוס, 5 יכולות שאנחנו חייבים לייצר ולפתח לאורך השנים, בעידן החדש. דיברנו על 5 דברים, 1, היכולת לשאול שאלות, היכולת לשים סימני שאלה על מה שלמדנו עד היום, על מה שנלמד, על מה שאנחנו לא יודעים עדיין, שאנחנו צריכים ללמוד או רוצים ללמוד, היכולת לשאול שאלות מייצרת תנועה מייצרת תוצאות חדשות, אנחנו לא נשארים במקום. 2, היכולת ללמוד לבד ומהר, העולם מתקדם מהר, הוא לא מחכה למי שנשאר מאחור, תפתחו את היכולת ללמוד לבד, להתקדם קדימה, לראות מה אתם לא יודעים, איך אתם יכולים לפתח תחום כזה או אחר, אל תלמדו בשביל הטייטל, תלמדו בשביל עצמכם כדי לתת יותר ערך, וזה עוד סעיף שדיברנו עליו אחר כך, תכף אני אגע בו. הסעיף השלישי זה באמת היכולת לתקשר, דווקא בעידן של בינה מלאכותית, היכולת להביא את עצמכם לידי ביטוי, היכולת לדבר, היכולת ליצור קשרים, מערכות יחסים מאוד מאוד חשובות, גם אם אתם חושבים שהכל הולך לרובוטים, זה נכון, אבל זה ממש לא נכון שלא צריך יותר לתקשר, להפך, זה יותר מגביר את היכולת שלנו, את היכולת ואת הצורך, לבוא לידי ביטוי החוצה ולייצר מערכות יחסים חדשות וקשרים חדשים.
4, היכולת לייצר ערך. אתם לא קיר, אתם לא כותל שצריך לשים עליכם פתקים, להפך, תייצרו ערך. אם אתם לומדים, אתם צריכים להוציא החוצה, תנו לאנשים ערך, תנו לעובדים שלכם ערך, תנו לארגון בו אתם עובדים ערך, לספקים, ללקוחות, לא משנה, לכל מערכות יחסים למשפחה, חברים, תנו ערך, תקבלו חזרה פי 7, פי 8, פי 10, אבל תנו ערך, אתם חייבים להיות מכונה של ערך, זה לא בהכרח חייב להיות ברשתות החברתיות, נעשה על זה פרק, אבל כן אני אומרת לייצר ערך, אם תייצרו ערך תקבלו חזרה. והיכולת החמישית, ובעיניי מסכמת את כל מה שאמרנו, זה באמת היכולת לדייק את עצמנו כל הזמן, אין יותר להישאר במקום, אף אחד לא מבטיח לנו מה יקרה בעוד יום יומיים, אף אחד לא מבטיח לנו מה יקרה בעוד שנה, אף אחד לא מבטיח לנו מה יהיה עם העסק שלנו, עם המקום עבודה שלנו, עם התואר שעשינו, עם התעודה שנתחיל, לא משנה, אף אחד לא מבטיח לנו שום דבר. הדבר היחיד שמישהו או שאנחנו יכולים להבטיח לעצמנו, זה שאנחנו חיים באי ודאות, והאי ודאות הזו פשוט מכריחה אותנו להבין שאת היכולת לדייק כל הזמן את החיים, זו היכולת הכי חשובה שנוכל לפתח בעידן החדש. שינויים, ככל שנהיה מחוברים ליותר לעצמנו, נסכים לעצמנו לשחרר את הטייטלים, את ההגדרות, את הדרך, ולדייק את הדרך שלנו כל הזמן, כדי להיות במקומות המדויקים שלנו, כדי לייצר ערך, וכדומה, מי שהקשיב לפרקים הקודמים, יודע גם יותר עמוק על מה אני מדברת. טוב, 5 דברים, 5 יכולות, 5 מיומנויות, בואו נדבר על הפרק בונוס, שאני יכולה לדבר על זה שעות, ובסוף כל המיומנויות האלה פשוט מתכנסות ליכולת שלנו ליזום מהלכים ולעשות ולמתג אותנו כאנשים החוצה. אנחנו המותג, אנחנו צריכים לעבוד, ממש לעבוד בלהסיר תדמיות עטיפות, טייטלים ולהתחיל ליזום מהלכים קדימה כדי לשים את עצמנו בפרונט. נקודה. העולם הולך למותגים אנושיים. אני לפני הטייטל, אני לפני התדמית, לפני הכל, אני בן אדם ואני חייבת לשים את עצמי קדימה. אין מה לעשות. אין לנו איך לברוח מזה. אז באמת, אני כן אומרת, כל מה שאמרתי, כל היכולות מתכנסות בסוף לפיתוח המותג האישי שלכם, לפיתוח היכולת שלכם לבוא לידי ביטוי. תזמו מהלכים, אל תחכו להזדמנויות שיבואו, תיצרו אותם. לשם אנחנו הולכים, ליזום, ליצור. לא הצליח, תשנו, תדייקו, הכל בסדר, אבל ליזום מהלכים, ליצור אותם, אנחנו לא צריכים אישור מאף אחד כדי להתחיל משהו, להתקדם קדימה, ליזום את היצירת מציאות הזו שאתם רוצים. אתם צריכים להבין שעצם זה שתזמו מהלכים, שתתחילו לשים את המותג האנושי שלכם קדימה, זה פשוט לקחת אחריות על החיים שלכם, זה ממש ככה. אנשים הולכים אחרי אנשים, ואתם צריכים לשים את עצמכם קדימה, זה סופר רלוונטי, עוד פעם, זה ממש מתפתח מן הסתם עם הזמן, אבל אתם חייבים להתנסות בזה כמה שיותר, ותקבלו על זה ביטחון, וככל שתשימו את עצמכם בפרונט, וככל שתחזרו לסעיפים הקודמים, תשאלו את עצמכם שאלות, מי אתם, וזו עבודה, ולפעמים זה לא קל, ככל שתעשו את הדברים האלה, ככה אתם תכירו את עצמכם יותר, ככה אתם תשימו את עצמכם ותגידו, לי יש ערך לתת לכם, והוא גם יתבטא גם במערכות יחסים טובות וגם בסוף בכסף, אבל יותר מזה, אתם תהיו בטוחים שאתם מי שאתם, אתם במקומות המדויקים שלכם, ואתם תגרמו לאחרים לרצות להיות בקרבתכם, לרצות להעסיק אתכם, לרצות לשלם לכם, לרצות שאתם תיתנו להם ערך, וזה פשוט לא יאומן עד כמה זה לקחת אחריות על החיים שלנו, וצריך לחזק את זה, וככל שתשימו את עצמכם בפרונט, ככה אתם תובילו בסוף. אין מה, מתוך 100 איש, מי שידע בסוף ליזום, ולבנות את המיתוג האישי שלו, ב100 איש האלה, הוא זה שיבלוט, אותו ייקחו, נקודה, אותה ייקחו, אין מה לעשות. אז באמת, שימו לב, בונוס, פשוט ליזום. חיי יזמות זה לשים את עצמכם בפרונט, להיות המותג האנושי הזה,
בלי כל החרטות והתדמיות מסביב, לתת ערך ושאנשים יכירו אתכם, לא משנה מה אחרים אומרים, אנשים יכירו אתכם ואתם אלה שתבלטו, תיקחו אחריות ותיצרו את המציאות פשוט מדויקת שלכם. יופי, אז אין לי משמת שמושג כמה זמן יצא, אז פרק קצר, אני לא במידה שזה יצא, אבל אם יש לכם שאלות, תרשמו לי למטה, כל דבר על תודעת דיוק, על יזמות, על שיווק, על כל העניין של העידן החדש, בינה מלאכותית, יכולים לשאול אותי באמת כל דבר, תרגישו מנוח, אני גם ברשתות החברתיות, תחפשו יונה משה דוד, ומה אני אגיד לכם? תפרצו קדימה, תדייקו, אל תפחדו לדייק, ואל תתפשרו, תדייקו.